שלום וברוכים הבאים לסרטון שלנו. אנחנו מגישות את מטלה מספר 2 בנושא למידה מונחית. בעבודה זו ביצענו תהליך מלא של בניית מערכת לחיזוי ערך בית חציוני על בסיס נתוני דיור בקליפורניה. כאן למעלה אפשר לראות את פרטי המשתתפות, הילה שרבי ואודיליה דטסקי. חלק אחד, תיאור הבעיה. בחרנו בבעיה של חיזוי ערך בית שהוא בעיית רגרסיה. אנחנו משתמשות בנתונים הכוללים משתנים כמו הכנסה, גיל מבנים, ממוצע חדרים, מיקום גיאוגרפי ועוד, כדי לחזות את ערך הבית החציוני בכל אזור. כאן מופיע תיאור של הבעיה בצורה מסכמת. מעולה. חלק 2, טעינת נתונים וניתוח ראשוני. כאן אנחנו טענו את קבצי הנתונים, כאן טענו את קובץ האימון וכאן את קובץ הבדיקה, או למטה את קובץ הבדיקה. אפשר לראות כאן את 5 השורות הראשונות של כל קובץ כדי לוודא שהמבנה תקין, ואפשר לראות כאן טבלה סטטיסטית שיש בה ממוצעים, סטיות תקן, מינימום, מקסימום, טווח. נכון. אוקיי. כאן יצרנו כל מיני המחשות חזותיות כדי להבין את התפלגות הנתונים. גרף ההתפלגות זה גרף ההתפלגות של ערך הבית החציוני, שמראה שהרוב המוחלט של הערכים נמוכים מ-300,000 דולר. כאן יש לנו מפת חום, מפת קשרים, שבודקת את המתאם, הנה אנחנו נגיע אליו, שבודקת את המתאם בין כל משתני הקלט לבין ערך הבית, כל משתני הקלט לבין ערך הבית. בתרשים הפיזור הזה, הנה, בתרשים הפיזור הזה בדקנו את הקשר בין ההכנסה לערך הבית. ואנחנו רואים קשר חיובי, מתאם כאילו חיובי עולה. ולבסוף, יש כאן טבלה שמסכמת את ערך הבית הממוצע לפי קבוצות הכנסה. קבוצה של, כן, מסכמת את ערך הבית הממוצע לפי קבוצת הכנסה. מעולה. חלק שלישי, הניסויים, אוקיי? כאן אנחנו מבצעות את שלב הניסויים. הגדרנו 4 שילובים שונים של מודלים וטכניקות עיבוד. למשל, ריץ' רגולרי, פה ריץ' רגולרי. יש ריץ' עם הרחבה פולינומית, שזה, יער רנדומלי עם נרמול, או, אמ, או עם בחירה עם משתנים. למטה, פה. בכל ניסוי השתמשנו בחיפוש רשת עם תיקוף צולב של 5 קיפולים. אוקיי, נכון. אמ, כאן אפשר לראות את טבלת התוצאות. עבור, הנה, פה. עבור כל שילוב מופיע הערך הממוצע של מדד הארבע ריבוע שהתקבל. לפי התוצאות נבחר השילוב עם הביצועים הגבוהים ביותר להמשך. מעולה. וחלק רביעי, האימון הסופי. בשלב זה אנחנו מאמנות מחדש את המודל שנבחר, אבל הפעם על כל נתוני האימון המלאים ולא רק על קיפולים. כך אנחנו מבטיחות שהמודל שלנו ראה את כל הנתונים האפשריים לפני חיזוי על קובץ הבדיקה. כן, נכון. אוקיי, ועכשיו אנחנו בחלק החמישי, חיזוי והערכת הביצועים. כאן טענו את קובץ הבדיקה והפעלנו עליו את המודל המאומן. המודל יצר תחזיות לערך הבית החציוני עבור כל שורה בקובץ הבדיקה. כדי להבין איך התחזיות נראות בפועל, הנה 5 התחזיות הראשונות שהתקבלו. הנה. במקרה שלנו בקובץ הבדיקה הייתה גם עמודת אמת, כלומר ערכים אמיתיים של מדד מדהאוס-ואל, ולכן יכולנו לחשב את מדד הביצועים 4 ריבוע שמודד כמה טוב המודל מצליח להסביר את השונות בנתונים. הציון שהתקבל במדד 4 ריבוע הוא 0.7965, כלומר המודל הצליח להסביר כמעט 80% מהשונות בנתוני הבדיקה. זהו ערך טוב שמעיד על כך שהמודד למד היטב את הקשרים בנתונים והצליח לבצע חיזוי מדויק יחסית. סיום. לסיכום עברנו תהליך מלא מטיפול בנתונים, דרך ניתוח, ניסויים, בחירת מודל ואימון סופי. למדנו איך לבצע תהליך חיזוי בצורה שיטתית ומבוססת, כולל כלים מתקדמים לעיבוד נתונים, בחירת הפרמטרים והערכת ביצועים. תודה שצפיתם. תודה רבה.